מי שרוצה ורוצה שישמעו תפילותיו בשמיים, סוף התפילה אנחנו אומרים, עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך, הושיע ימינך וענן. שימו לב. עשה למען שמך, אות ראשונה, שין. עשה למען ימינך, יוד. אז יש לנו שין יוד. עשה למען תורתך, תף. שין יוד תף. עשה למען קדושתך, קוף. הושיע. אות ראשונה, איי, ביחד שתיקה. אנחנו נקבל על עצמנו בתקופה הזאת לא להרבות בדיבורים. לשתוק. הגיע שולחן שבת, מדברים, מה מדברים? תהיה רגוע אתה. תהיה רגוע. לא, אבל היא אמרה לי מה שאמרה לי, אני לא אשתוק, מה? אל תריב, תהיה רגוע. הדור שלנו היה מאוד תוסס, מלא בלגן. לפני חודש התקשר לבן אמר לי, הרב, אני חייב להגיד לך משהו על הקורונה, משהו בנוגע הקורונה, אתה חייב לדעת, מה גיליתי? אתה לא דבר. אמר לי, לא, אני חייב להיפגש איתך, אני חייב להיפגש. אתה יודע, אנשים היום עוזים דברים, לא יודע מה להגיד לך. התקשר להם מישהו, הרב גואטה. אמרתי לו, זה סניר, כן. מה זה אתה, נכון? בדיוק, כן. תקשיב טוב, אני חייב להגיד לך את זה. תראו מה, אני עוקב אחריך שנתיים כבר, אתה המשיח. עכשיו זה היה ערב שבת, לפני שבת. אתה תפס את הטלפון, אמרתי לו, חכה, אני לא שומע. עשיתי השטק, אמרתי לשתי, בואי, בואי, תשמעי מי אני, בואי, בואי. עשיתי לה, מה אמרת? לא שמעתי. אתה המשיח, תכבדי אותי, אמרתי. אני אומר לך, דור לא פשוט, אחי, דור לא פשוט. היה פעם אחד נכנס לבית משוגעים, מסכן, אמרו לו, בוא תראה בית משוגעים, בוא תראה. טוב, בוא ניכנס. נכנס לבית משוגעים, הראו לו אחד כזה עומד ככה, אתה יודע, ככה, מסתכל על הירח, והשני כזה יושב, סופר, אני יודע, סידורים, לא זה מה סופר שם. אז אמר לו שם המדריך, תדע לך, זה המדריך, יעני שמור להיות החכם. למה אני אומר לכם המדריך? תקשיבו מה קרה איתו. המדריך אומר לו, זה שעומד, שוגע לגמרי. זה שיושב, משוגע, אבל עוד קצת בריא. אמר, טוב, בוא נתחיל עם המשוגע לגמרי. מה העניינים, אחי? אמר לו, ברוך השם. או, ברוך השם. אמר לו, אני המשיח. אמר לו, איך אתה יודע? אני חייב לדעת, והנה, איך אתה יודע? אמר לו, אתמול, בורא עולם בא לי בחלום. ואמר לי, אלי, אתה המשיח. איך שסיים לדבר, זה שיושב ונעמד, תפס אותו מהחולצה. אמר לו, לא באתי אליך אתמול בחלום. לא אמרתי לך שאתה המשיח. אמר, רגע, זה המשיח, זה בורא עולם, מה קורה פה, אתה מבין? אתם יודעים, בעוונות הרבים, 25% בקרב בני נוער צורכים סמים. אתם יודעתם את זה? 25%, מישהו אמר לי, הרב, יותר, יותר. אמרתי לו, אתה מאלה של היותר, מה אתה? יצאתי משיעור לפני איזה שנה, באיתי בן אדם, לפני הקורונה קצת. ואני בא לצאת, הוא אומר לי, הרב, אני אומר לך, כולך אורות, כולך אורות. עכשיו, מסתכל עליי ככה, צעיר! אמרתי לו, אחי, זה המנורה של בית כנסת, מה יש לך? הוא אומר לי, לא, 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 זה לא כזה, זה אור אחר, זה אילה, אני רואה את זה עליך. אמרתי לו, נשמה, את האמת תגיד לי, אבל אל תדליק אותי. אתה משתמש בכל מיני דברים, לא... אמר לי, לא, שמעתי סרטון שלך באמת לפני חודש, הפסקתי. אמרתי לו, אז ההשפעה עדיין נמשכת, אחי. תסתיים, תקשר אליי, אני תכף...